אין שום סיבה שמדינת ישראל צריכה להתנצל. חיילי צה"ל עמדו בגבורה במשימה שהדרג המדיני שלח אותם, ואין פה שום מקום להתנצלות או לוויתורים מצד ישראל. אנחנו בעד שיפור היחסים עם טורקיה. אני לא חושב שזה יכול להיות על חשבון ישראל בלבד. אנחנו בטח לא מוכנים לקבל תכתיבים. אני חושב שזה אינטרס של שתי המדינות לשפר את היחסים, לחזור למצב הקודם, ואנחנו מוכנים. הכדור נמצא במגרש הטורקי.